הבניין אומרים שנכנסים לחניה, ויש לי חניה נפרדת לבד שלי. לא יומה, איזה השגחה פרטית. אני אסגור את זה ישר, יש פה חדר ענק. אתם קולטים מה קורה פה? הנה, החדר הזה שאתם רואים, זה שלי, אני אסגור את זה. זהו, כולם פה נכנסים בתוך החניה. אני קיבלתי מספר אחד, זה שלי. חדר יצוק של חניה שלי, חדר ענק. נבנה פה איזה ארון גם למעלה, חבר'ה. אוקיי, זה החניה של כולם. פה המעלית, יש גם מחסן. כאן זה מעליות, מדרגות, מעלית, אוקיי, סיבוב קטן, פה זה מחסנים, זה מסדרון של הזה, אני קיבלתי את הראשון, זה שלי. חדר הראשון שלי, שם רק שתיים, קטן, אבל בסדר גמור, לא מתפנה.